בואו נפתור שאלה בסדרה חשבונית מהספר של בני גורן, 5 יחידות. נתון, סכום 3 האיברים הראשונים בסדרה חשבונית יורדת הוא 18. סכום של 3 איברים בסדרה חשבונית יורדת 18, ומכפלתם היא 66. אז לא להתאפס למילה יורדת. יורדת זה אומר שהיא הולכת ופוחתת. מה האיבר הראשון? רק הולך ופוחת. כלומר, זה אומר שההפרש צריך להיות שלילי. כי כל פעם אנחנו מוסיפים מספר שלילי, ולכן הסדרה, המספר הולך וקטן. זו סדרה יורדת, אבל זה לא חשוב. מה שעושים בשאלות האלה, כותבים את המלל בצורה אלגברית. מה הכוונה? סכום 3 האיברים הראשונים של סדרה חשבונית יורדת. אני לא נתפס למילה יורדת כשאני קורא שאלה כזו. סכום 3 האיברים הראשונים הוא 18. ולכן אני רושם את זה. זה מה שאני מתכוון, אני רושם לי את זה קודם כל בצורה אלגברית. ומכפלתם, אני ארשום את זה פה, מכפלתם, A1 כפול A2 כפול A3 שווה 66. מכפלתם 66. כשיש לי דבר כזה, מה שאני מדבר עכשיו זה, אני עושה בכל שאלה, לאו דווקא בשאלה הזו. יש לי דבר כזה, אני מפרק את האיבר השני והשלישי. איך? על ידי נוסחת איבר כללי. A1 אני משאיר אותו, ועוד. במקום A2 אנחנו יכולים לכתוב A1 ועוד D. זה האיבר השני. ובמקום A3 אני יכול לרשום A1 ועוד 2D. כן? אני משתמש בנוסחה A1 שווה, AN שווה A1 ועוד סוגריים N-1 כפול D. בשלב הזה כולנו צריכים להכיר. בואו נכנס איברים דומים. יוצא לנו 3A1 ועוד 3D שווה 18. אפשר לחלק ב-3. A1 ועוד D שווה 18. אני כרגע לא אבודד. כנראה צריך לבודד, יהיה לנו משוואה מפה ומשוואה מפה. שתי משוואות, שני נעלמים ונפתור. אז אני כרגע לא אבודד, נשאיר את זה, נראה מה יצא לנו שם. גם פה, כמו שאמרתי, יש לי A2, אני מפרק. A2 זה A1 ועוד D כפול A1 ועוד 2D. אני לא מפחד בשלב הזה, אני מפרק, אחר כך מתבונן. בסדרות, בעיקר בשאלות המתקדמות יותר שתגיעו לבגרות, בסדרות רצוי לעצור אחרי כל שלב להתבונן, כי לפעמים מתחבא משהו שהוא חוסך לנו הרבה עבודה. אוקיי, אז כאילו לכאורה יש לי פה לפתוח את הסוגריים האלה ואז את ה-A, אבל אני מתבונן רגע בביטוי הזה. אתם רואים את הביטוי הזה? A1 ועוד D, הנה הוא. סליחה, יש בעיות בחשבון קצת. 18 חלק 3 זה 6. זה לא בושה לטעות, זה חבל אם לא שמים לב לטעות. ואז הכל מתרסק ואז אנחנו בבעיה, מפסידים זמן. אז אני מסתכל על הביטוי הזה, אני אומר A1 ועוד D שווה 6. אז אני יכול במקום זה, A1 ועוד D, לרשום 6. בואו נרשום A1 כפול 6 כפול סוגריים A1 ועוד 2D שווה 66. עכשיו אם נסתכל בכלל, תראו, מי זה A1 ועוד D? זה האיבר השני. האיבר 2, A2 שווה A1 ועוד D. אז מצאנו בעצם את A2. אבל כל עוד אין לנו את D, לא נוכל למצוא את A1 ואת A3. אז זה בדרך אגב. אבל לשים לב לזה, זה חסך לי עכשיו כאב ראש. A1 ועוד D שווה 6, אני מציב. מה יש לנו בעצם? 6A1 כפול A1 ועוד 2D שווה 66. אני יכול לחלק ב-6, בואו נפשט את זה. A1 כפול A1 ועוד 2D שווה 11. בואו נפתח סוגריים, A1 בריבוע ועוד 2A1 כפול D שווה 11. טוב, אני השלב הזה נוצר, אני הולך לבודד. את מי לבודד? בגלל שיש לי פה A בריבוע, לא יודע, נוח לי לבודד את A1, את D, סליחה. כמובן שזה לא קריטי, כל אחד שיבודד מה שהוא רוצה. 6 פחות A1. בודדתי את A1 מהמשוואה הזו, אני אציב את זה פה, בודדתי את D, סליחה. A1 בריבוע ועוד 2A1, במקום D, זה כפול D, אז במקום D אני ארשום 6 מינוס A1. שווה 11. אנחנו נמשיך פה למעלה.
טוב, מפה זה שלב טכני, שכל אחד שינסה בדברים האלה להתמודד, לא למהר כל הזמן לפתוח סוגריים, בום בום בום, לרוץ, אלא להתבונן מה הביטויים שאנחנו מקבלים, אולי יש משהו בדרך שאני יכול להבחין בו. כרגע אני לא רואה, אני ארשום A1 בריבוע, ועוד שני A1 כפול 6, זה 12 A1. שני A1 כפול A1 זה מינוס שני A1 בריבוע. שווה 11. בואו נראה. זה 6 מינוס A1. שני A1. כן, כן, אוקיי. A1 ו-A1 אני מכנס, זה יוצא לי A1 בריבוע. ועוד 12 A1. ואת ה-11 אני מעביר לאגף שני. ועוד 11 שווה 6. טוב, אני לא אוהב את המינוס 1 הזה, את המינוס פה, אני אכפול במינוס 1, זה רק לשם נוחות. לא צריך לבלבל אף אחד פה. 12A פלוס 11. כולם פשוט הפכו סימן. יש פה נוסחת שורשים. יכולים להתייחס ל-A1 הזה כאל X. יש לנו בעצם X בריבוע, מינוס 12X פלוס 11 שווה 0. בואו נפתור את זה. זה 12 פלוס מינוס שורש. קחו מחשבון, תעשו 12 בריבוע, מינוס, זה יוצא 100, שורש 10. טוב. שורש זה 10 חלקי 2. בואו נראה, 12 מינוס 10 זה 2, חלקי 2 זה 1, אז A1 יכול להיות 1, או 12 ועוד 10 זה 22, חלק 2 זה 11. אז בואו נראה את התשובות לגבי כל אחד. לפי A1 שווה 1, אנחנו נקבל, בואו נראה, A1 שווה 1, אנחנו נקבל D שווה כמה? D שווה 6 פחות A1, 6 פחות 1, 5. D שווה 5. ולכן הוא נוכל למצוא את האיברים, האיבר הראשון A1 זה 1, האיבר השני זה 1 ועוד 5, זה 6, האיבר השלישי, 6 ועוד 5. A3 שווה 11. אבל מה אנחנו רואים בסדרה הזו? שזו סדרה עולה. מפה נכנסה המילה יורדת, סדרה חשבונית יורדת. שאת התשובה הזו אנחנו בעצם נפסול. יצאו לנו שתי תשובות, זו לא מעניינת אותנו כי היא מתארת סדרה חשבונית עולה. נבדוק את התשובה השנייה. A1 יצא לנו 11, לכן D יצא 6 פחות A1 זה 6 פחות 11 שווה מינוס 5. וה-D שווה מינוס 5 וזו מראה לי סדרה חשבונית יורדת. בואו נראה, 11 ועוד מינוס 5 זה 6. 6 ועוד מינוס 5, האיבר הבא שווה 1. כבר ראינו קודם שהאיבר השני הוא 6. זו הסדרה, אלה שלושת האיברים. 11, 6, 1 וההפרש הוא מינוס 5, סדרה יורדת. ביי, להתראות.